אורי. אחיות, ביי. טוב, עכשיו אנחנו הולכות להכין. בלינצ'ס! תקשיבו, זה נשמע מוזר, אבל זה טעים רצח. בטוב. אז נבדוק את המתכון וזה ונחזור עכשיו. טוב, אז ככה, המתכון הוא כזה. קודם כל את. רגע, ככה. ביצה. אורי, תביא ביצה. אוקיי. חלב. ביצה. אוקיי. אימא'לה, וואי. אני need to שתהיה אותנו. מה פה? נמצא ונחזור. טוב, קמח. טוב, פה בינתיים קמח, ביצה וחלב. מלח צריך ויש לנו שם. אוקיי. ככה, המתכונת להכנה. מתכונת להכנה. איך שמכינים. טוב? תרשמו לערוץ, תשימו סאב. זה משקיעות המון. מלא, תראו את הסרטון האחרון שעשינו, אתם לא יודעים כמה זמן לקח. נכון. טוב. אוקיי. כן, תגידו לנו אם אנחנו... תרשמו לנו בתגובות אם אתם רוצים שנשלח לכם סרטונים כאלה. ערוכים. יאללה בלגן. אוקיי. אני בינתיים מחברת. טוב, בינתיים שאנחנו עושות את זה, אז נספר לכם קצת על עצמנו. תקשקשי. קשקש. קשקשי, קשקשי. נתחיל. טוב, אז אני מיתר, זאת אורי, אנחנו בנות 11, ואנחנו 5 שנים בגלגלות. אוקיי. אמורים לעשות את זה עם הזלג גם. אנחנו 5 שנים בגלגלות. נכון. זה מאוד. טוב, בינתיים אני מחמית בחלק, אני אעשה אוקיי, אני צריכה... טוב, שמן אחר כך נסה. אוקיי. יופי. אומייגאד, משהו השפריץ עליי. זה בטח... אוקיי, יופי. עכשיו ככה. אחרי שקשקשנו, קשקשים שקשקי, קשקשנו. קצת חלב. קצת חלב. אני אגיד באיזה כמות. קצת. הנה קשקש. זה מאוד קל להכנה, בדרך כלל אמא שלנו מכינה את זה. נכון. עכשיו חזרנו לרגילות. נכון, זה היה מתיש. תכף יש לנו תחרות. נכון, אנחנו עלינו לתחרות הקשה יותר, אנחנו היחידות מכל הקבוצה. שעלינו, כן, שלנו, שעלינו לתחרות היותר קשה, כל השאר בתחרות הקלה יותר, שהיא כאילו לפנינו, שלנו אחרינו, נכון. זה עוד חודש. והיה לנו תחרות עכשיו, היה לנו לפני זה. נכון. החיים קשים. סתם, החיים כיפים. הם כיפים. וואי, כמה תחרויות יש לנו? בשנה 4. לא, אבל כולל רביעייה ולהקה. כן. כולל רביעייה ולהקה 12. כן. שתי תחרויות ברביעייה ושתיים בלהקה. שזה 4. נו, ועוד 4 תחרויות. 8. 8? לא יודעת למה חישבתי כאילו 8 ועוד 4, לא יודעת. אוקיי. יופי, עכשיו זה נדיר. עכשיו נשים עוד קצת חלב. רגע, רציתי להגיד משהו, שכחתי. חלב, יופי. ומלח. מלח. איפה? הנה מלח. טוב, לא נראה לכם את זה כרגע. כן, איך שזה נראה. טוב, מחר יש לנו... תקשיבו, בשביל שאתם לא תלחצו, זה אמור להיות ככה. יש פה קצת גושים עדיין, הכל בסדר. אאוץ'. כבר המצבים אף פעם. תשימי את זה מעל. סליחה.
זה אמור להיות כזה ככה. עכשיו שמים שמן. היא שמה בינתיים שמן בפח. אוקיי, תקשיב, מחר יש לנו לו"ז מאוד עמוס. בעיקר שבוע הבא. שבוע הבא ביום רביעי. אז רגע. מידע, תגידי. טוב, אז אנחנו באותו בית ספר. פשוט אני עם חולצה אחרת. שקשורה של לגלגליות. הגלגליות, ואני בבית ספר. אנחנו באותה שכבה, לא באותה זה לא התחמם, זה נכון. שים 9. אוקיי, אז ביום רביעי הבא, אז יש לנו בית ספר כמובן, ובבית ספר יש לנו קורס שחייה. בנים. כן, זה ביחד, זה ביחד, זה בנים ובנות, אבל כל שכבה. כאילו. הורים, מתי אתם מסיימות פה? אני רוצה לבשל. טוב, סיימנו, אז יש לנו שחייה אחרי הבית ספר, זה אנחנו הולכות כאילו הביתה, כזה לאכול, ואז ישר לגלגליות, עם רביעייה, אחרי רביעייה, איזה מסכנות אתם. איזה מסכנות אנחנו, לא כל היום. תביאי פה. טוב, משהו עם התנועה. את זה. לא? כן. טוב, אז אחר כך יש לנו אימון רביעייה, נוסעים באוטובוס עם כל הבנות לאימון כושר, אחרי הכושר לגלגליות, ואז אחרי הגלגליות הולכות לבת מצווה. יאללה, נכון. בריחה. בת מצווה של... גליוש. בת מצווה של גליוש. אוקיי, אני לא הסתכלתי לתאריך. כן, לא הסתכלתי על התאריכים. מזל שמידע... אני ממש אמרתי לך אתמול בערב. את לא. אני לא זוכרת כבר. וואו. אמא. דקה. טוב. לא יודעת, אין לי מושג אפשר להפוך את זה. למינצ'ס שלנו. יאללה, זה. איך אנחנו נעשה לך? נעשה עוד כמה ונחזור. טוב, יאללה, יש לנו פה 3, בינתיים אנחנו משינות עוד מילה כי זה לא מספיק. אז יאללה, אנחנו משינות. נראה ששפכתי הרבה. יאללה, טוב. 1, 2, 3. כן, ונחזור לכם כשנסיים את הבלילה ונעשה כמה. חברים, יש לי תחביר. אבל לא רואים אותי. רגע. אני מורידה. טוב, אני שופכת, אוקיי? כן, רק אני מראה להם את התחביר שלי. בבקשה. בואו, חברים. שאין גושים כן, לבטא מאוד. לבטא, לא לבטא. לבטא. אוקיי. נדירה שכמותי. יאללה. יאללה, תכף מסיימים. אוקיי. טוב. אז מוכן. יאללה. אני גם... אז ככה, אחרי שזה מוכן ככה, תראו, שופכים איזה סירופ שבא לך, אבל אל תשפכו כזה הרבה. אני רציתי מייפל, אבל לא. אל תשפכו כזה הרבה, אני פשוט עושה כאילו את העיגול, עושה פה עיגול קטן באמצע, ואז ככה, מכאן פשוט מגלגלים את זה. נו, אורי, אני לא. רגע. אוקיי. מה? עוד 3, 4. וואו. כן. אני לא נראה לי צריכות לעשות את זה קצת מעט, וזה טוב. ממש טעים איתה.
טוב, אז סיימנו לאכול ועד כאן שצפיתם היום. תודה רבה שצפיתם בערוץ של אורי ומיטה. אז יאללה ביי!